ביום בהיר אחד הופענו בביתו של טל בלי התראה מוקדמת. הוא לא ידע שחייו עומדים להשתנות. יום בהיר אחד מופיעים אצלי בבית בלי התראה מוקדמת. לא ידעתי שהחיים שלי הולכים להשתנות. ואז אני שומע דפיקות בדלת. מי זה כבר יכול להיות באמצע היום? כן. הודענו לו שיש לו 3 דקות והוא צריך לעזוב הכל ולבוא איתנו מיד, עכשיו, כמו שהוא. אמרו לי שאני צריך לעזוב הכל ולבוא איתם מיד, עכשיו, כמו שאני. במחשבה שנייה אולי לא כמו שהוא. ובלי לקחת כלום. בלי לקחת כלום. וכך החלה ההרפתקה הגדולה. הסחפות יהיה הכלימה. רק אחד יהיה הנסחף האחרון. מה זה אחרת הזה? אני אחד כבר עכשיו. עלתם על השכם? הסחפות יהיה הכלימה. רק אחד יהיה הנסחף האחרון. שלחנו את טל לפינה נידחת ושכוחת אל. בשבועות הבאים היה עליו לשרוד בזכות תושייה וכושר אלתור. לא אמצעים, הרחק מציביליזציה ובלי אש. הקליטה בסלולרי הייתה על הפנים. טל נשרף בשמש ביום וקפה מקור בלילה, שהוא נאלץ לישון על הקרקע הקשה תחת כיפת השמיים. הטלנו עליו משימות בלתי אפשריות. ובסופו של דבר הפך טל לשורד קשוח. הוא למד למצוא את פרי היער החבוי בעצים. למד לצוד חיות טרף ולאכול את בשרן. ולא ויתר על לעשות על האש. הוא למד לרפא את פצעיו בסיוע עזבי מרפא. הסתדר אפילו כשנגמר נייר הטואלט. הוא היה מוכן לבלוע את כל מה שהאכלנו אותו, עד ש... הבוקר קיבלתי לארוחת בוקר עיניך אגבים ו... מה אני עושה פה? מה זה השטויות האלה? תגיד לי, מה? מי המציא את כל הרעיונות האלה? מה יש לי לחפש כאן? תגיד, אני אף מפה. יאללה, ביי. טל, תירגע. שום להירגע. טל, תירגע, בבקשה. טל, תחזור. טל, להזכירך, אתה חתום על החוזה, אתה לא יכול ללכת סתם. טל. בפרק הבא של הסחפות, תראו, בפרק הזה שכחנו להראות בכלל את הסוברו טריבקה B9, אז בפרק הבא של הסחפות, האם סוברו B9 תעבור את המבחן?